אז הזמן הכי טוב בעצם לפנות אלינו הוא משלב התכנון. חשוב מאוד לשלב אותנו ברמה התכנונית של הפרויקט, כדי שנבצע שילוב מערכות, נמקם את עצמנו ביחס לכלל המערכות בבית, וניתן את האינפוטים שלנו, כמו הכנות חשמל נדרשות וכולי, בשלבים מאוד מוקדמים. ובעצם השלב שהוא אחרון, שהוא מאוחר מדי עבורנו, הוא ברגע שמרצפים. ברגע שמרצפים, בעצם המערכת מותקנת מתחת לריצוף, וברגע שריצפנו בית, זה כבר הופך להיות הרבה יותר מורכב, כי צריך להסיר את הריצוף, ולכן הרגע האחרון הוא לצורך העניין רגע לפני הריצוף. ברמה שאתה מתכנן שיפוץ או בתהליך שאתה מתכנן בית חדש, כדאי כבר לשתף אותנו ואנחנו ננחה אתכם בתוך התהליך הזה ונלווה אתכם יחד עם כלל בעלי המקצוע. משלב התכנון, דרך הכנות נדרשות כמו הכנות חשמל, הכנות מים, מתי משלבים אותנו בתוך התהליך, וכמובן עד הגמרים בשלב הסופי, לקראת שאתם נכנסים לבית מה שנקרא, בסוף התהליך, בעצם מתקינים את כלל המערכות הסופיות, את משאבת החום וכולי, את התרמוסטטים, ומבצעים הפעלה. כמובן שאנחנו איתכם בתוך התהליך משלב התכנון ועד לכניסה לבית ומעבר לכך.